רעיון קצר וחשוב על פרשת השבוע, פרשת נויח. נויח איש צדיק תומים הויו בדור איסוף. מביא רש"י מדברי חז"ל, יש מה רבותינו דורשים לשבח ויש שדורשים לגנאי. יש שדורשים לשבח. אילו הויו בדור של צדיקים, היו צדיק יויסיה. ויש שדורשים לגנאי, אילו היו בדורי של אברהם, לא היו נחשב לכלום. וכשאנחנו לומדים את דברי רש"י, שהן הם דברי חז"ל, מתעוררים שלוש תמיהות עצומות על המאמר הזה. אם אפשר לדרוש לשבח, למה לדרוש לגנאי? הלא במסכת עובס אמרו חז"ל, הוי דנס כל אודם לכף סחוס, ובפרט כאשר מדובר בנויח, לכולי עלמא היה צדק, היה תומים. הקדוש ברוך הוא מעיד עליו בתואר, אז למה לדרוש לגנאי אם אפשר לדרוש לשבח? הביטוי החריף בדורי של אברהם לא היה נחשב לכלום? איך יכול להיות שלא היה נחשב לכלום? צדק תומם היו בדורי סוף. והשאלה השלישית, אנחנו שמים לב להבדל בין הדורשים לשבח לדורשים לגנאי. הדורשים לשבח אומרים, אילו היו בדורון של צדיקים. למה הדורשים לגנאי לא משתמשים באותו מטבעת לשון? אילו היו בדורון של צדיקים לא היה נחשב לכלום. למה הם מדגישים בדורון של אברהם? נראה לאני הזדהיתי. והרעיון הזה מאוד מאוד מוצא חן בעיניי. אני חושב שזה תורת אמס. בהפטרה של פרשת השבוע אנחנו קוראים פרק נון דלת של הנביא ישעיהו. כי מי נויח זוי סלי. והזויר בפרשס השבוע, בפרשס נויח מסביר, למה המבול קרוי מי נויח? למה המבול קרוי על שמו? משום שנויח נושא באחריות על המבול. והזויר כותב דברים חריפים שרק הזויר יכול לכתוב. זה כוחם של חז"ל. נויח נושא באחריות מסוימת למעבור. אבל הישחז כל בוסר הסדר כוי. מלא אורץ חומס. נויח היה צדיק. נויח לא התפלל על בני דורו. צדיק אמור להתפלל על בני דורו. במקס, דף י' א', כאשר אנחנו עומדים בתוירו, שהרוצח שגולה לאי המקלט יוצא הביתה, משתחרר במויס הכהן גדול, משום שהכהן גדול נושא באחריות, היה לו להתפלל שלא יקרה אסון. ומה אם פלוני הרג את הנפש בשגוגו לפני שהכהן גדול התמנה, היה לו להתפלל שיגמר דינוי לסחוס. פלוני רצח, כבר קרה, מה שהיה היה, אבל הכהן גדול עדיין נושא באחריות. הוא אמור לשאת את מסע העם על כתפו, את צרות העם על לוח ליבו, הויו לו להספל שיגום הדין אל סחוס. נויח לא התפלל על בני דורו. קדוש ברוך הוא אומר לו, אני הולך להחריב את העולם, הוא הולך לבנות לו תיבו. אומר הזויר, לכן הנביא ישעיהו קורא למבול, מי נויח. ואולי לכן הדושם לגנאי אמרו, אילו היו בדורי של אברהם לא היה נחשב לכלום. כולם דורשים לשבח. כולם מסכימים שאילו היו בדורי של צדיק, מה היה צדיק ביויסר. אבל הדורשים לגנאי בכל זאת מוצאים בו דופי, בתחום אחד, בהשוואה לאברהם. קודש ברוך הוא מספר לאברהם שהוא הולך להפוך עיר. איזה עיר? סדום. מה קרה שם? שואל אברהם. הקדוש ברוך הוא אומר, אנשי סדום רועים וחטאים. וחז"ל מפרשים, וזה כבר בנביא, כמה רעים היו, וכמה רשעים היו. וזה עיר, לא כל העולם כולו. איך מגיב אברהם? מתנפל, מבקש, מתחנן. אולי יש 50 צדיקים, 40 צדיקים, 30 צדיקים. אברהם אבינו לא גר שם, לא מכיר אותם.
עיר אחד, לא כל העולם כולו. ואברהם לא מוותר, מתחנן, בוכה. הקדוש ברוך הוא מספר לנויח, אני הולך להחריב את העולם. נויח אומר, אז מה אתה רוצה שאני אעשה? תבנה טבע. אז הוא הולך לבנות טבע, לא עולה על דעתו להתפלל, לבקש. פורש החסידים אמרו בשם הרבי מקוצק, בסגנונו המיוחד של הקוצקר. הקוצקר היה אומר, נויח היה צדיק אין פלץ, בתרגום ללושן קוידש, לאלה שלא מדברים יידיש. צדיק במעיל פרווה. סתם ולא פירש. כוונת הרבי מקוצק הייתה, כשיש כפור בחדר, קר, אפשר להתמודד עם זה בשתי דרכים. אפשר להגביר את האש באח, אפשר ללבוש מעיל פרווה. אם אתה מתעטף במעיל פרווה, דאגת לעצמך, אבל מה עם כל היתר, כל שאר האנשים שיושבים כאן, להן אין פרווה. אם אתה דואג גם לאחרים, אז אל תתעטף במעיל פרווה, אלא תגביר את האש. יעלה לך כמה אגורות, אבל תדאג לכולם. אמר הקוצקר, נויחס גוון הצדיק אין פלץ. הוא היה צדיק שהתעטף במעיל פרווה. ורום אבינו חימם את החדר. הוא דאג לכל העולם. הוא דאג גם לאנשי סדום הרועים והחתום, כמו שהכהן גודל צריך לדאוג גם לרוצח. גם להוריג נפש בשגוגו. כולם, כולם יקרים לקדוש ברוך הוא. כולם בניו, וצריך לדאוג לכולם ולהתפלל על כולם. כמה דברים מקבשוינוי של אילום שגילו בעלי הקבולה, והדברים בעיקר בלקוט התוירי של הרי בפרשס קיטיסו ובמגל המוקויס באופן קוף סמך זין, שני גדולי הקבולה, אבל בעיקר הרי. הרי גילה שמוישה רבנו הוא גלגול של נויח, ומוישה רבנו תיקן את הפגם של נויח. מחייני נו מספרכו אשר כוספתו, מכני איזה אויסייס מי נויח. אותם מילים, שתי מילים של הנביא ישעיהו, בפרק נו ד', כי מי נויח זו יסולי, נויח לא יתפלל. מוישה רבינו תיקן את הפגם הזה. זה מדהים. קדוש ברוך הוא מציע למוישה רבינו בדיוק מה שהוא הציע לנויח. כשישראל חטאו ונכשלו, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אני אשמידם, ועשר אויסחו לגוי גודל. נתחיל איתך. אין תקווה לאחריתם. נכשלו בכישלון החמור ביותר. אני אשמידם, ועשר אויסחו לגוי גודל. זה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא עשה עם נויח. נויח הולך לבנות לו את הטבע. איך מגיב מוישה רבינו? כמו אברהם אבינו באנשי סדום הרבה יותר חריף. מוישה רבינו, אנחנו רועדים כשאנחנו מצטטים את הפסוקים האלה. מוישה רבינו כאילו מאיים על הקדוש ברוך הוא, מכנינו מספרך שכוספתו, לא רוצה להיות שם. אם כך תעשה להם, מכנינו מספרך. וזה היה התיקון של מי נויח. כך גילה הרי הקדוש ומגל המוקויס. מה שלמדנו מדבריהם, כל ישראל הרעיב עם זה בזה. אנחנו לא יוצאים ידי חוי וכשאנחנו דואגים לעצמנו. לא היה מי שפקפק בצדקותו של נויח. צדק תומים היה בדויר איסוף, כי איסור איסור צדק לפוני בדויר הזה. אבל בכל זאת מצאו בו פגם ודרשו לגנאי. הוא לא דאג לכל בני דורו. מול אורץ חומוס, גם אנשי סדויים היו רואים וחטויים. גם בני ישור בימיו של מוישה נכשלו, בחטו עגל, באבוי דזורו, ויאף על פי כן, מוישה מתחנן ומבקש, מכנינו מספרך אשר כוספתו, כך גם הכהן גודל שאחראי, שיגמר דינו לזכות. אז אנחנו בתקופה של מגפה, ודיברתי כבר 1,000 פעמים, יש כאלה שדואגים לעצמם, אני אז נפשי הצלתי. אנחנו צריכים לשמוע את שוותם של הסובלים,
ולא להעלים עין ולהקשות לב לצרוסן של ישראל. כל אחד צריך להשתדל כמה שהוא יכול למנוע את התפשטות המגפה. אבל צריך גם להרבות בתפילה. בבית מדרשי תיקנתי תקנה צנועה מאוד. כל בוקר אחרי שחרס, בין בשבס, בין בחויר, כל הציבור אומר 3 פרקי תהילים. זה מעט מאוד. על הציבור אי אפשר להמיס הרבה, אבל מינימום. חוף מ"א קוף למד, 3 פרקים שיש בהם במיוחד לעורר רחמי שמיים, בשעה צרה. צריך להתפלל, אנחנו מאמינים בכוח התפילה. השתדלות בדרכי הרפואה והטבע, לא פחות חשוב, יותר כוח התפילה. שהקדוש ברוך ירחם עלינו, שימנע ויעצור מגפה מנחלוסינו, שישלח רפואה שלם על כל החולים, ושנזכה תמיד לבשר בשורת טובה, ישועה ונחמה. גוד שבת לכולם. שבת שלום.